תלמידי ישראל חזרו היום לשגרה. בוקר טוב. כמו ב-1 בספטמבר, גם היום נדרשו התלמידים להציג אישור לכך שנבדקו לקורונה, והתוצאה שלילית. אני חושב שכל הורה צריך לקחת האחריות, לעשות הבדיקה, ובאמת, לשלול את זה. הנה, התגלו, גם בבית ספר התגלו 3 חולות קורונה בשכבה של הילדים, ומזל שעשו את הבדיקה. ולא רק בבית הספר הזה, בראשון לציון התגלו מאומתים בזכות בדיקות האנטיגן. על פי משרד החינוך, הותרו ברחבי הארץ כ-1,500 תלמידים חולים. מדע חילק יותר מ-95% מערכות האנטיגן, הענות גבוהה בקרב הורי ישראל. וגם הבוקר החשש הגדול הוא מפני הדבקה בבית הספר. די חוששת, כי החיסונים עדיין לא הגיעו לילדים, ויש אי ודאות לגבי הנושא של ההדבקות. על פי משרד החינוך נרשמה היום הגעה של כ-90% מתלמידי ישראל, ובעוד הורים רבים שלחו את ילדיהם בחשש, היו גם כאלה רגועים למדי. עשיתי את הבדיקה אתמול לילד בבוקר, ואז הגענו לפה לקייטנה. אצלי לילד שלי יש תו ירוק. יש לו אישור מחלה מה-18/8, אני עוד רגועה יחסית. כמו הילד של מיטל, כך גם 42,000 תלמידים מגיל גן ועד כיתה ו' היו פטורים מבדיקת קורונה לאחר שהחלימו מן המחלה. רוב ההורים, כ-85%, חתמו בפורטל ההורים של משרד החינוך, מה שאפשר לנו להוציא דוחות הבוקר, ומנע את ההתקהלות בכניסה. ועם חזרתה לשגרה של מערכת החינוך, במערכת הבריאות חוששים מעלייה בתחלואה. הבוקר פרסמה כתבתנו דקלה אהרון שפרן בכאן רשת ב' כי בתי החולים לא קיבלו את התקנים שהובטחו להם, מה שעלול לפגוע בהיערכות לעלייה בתחלואה. למרות ההתחייבויות לתוספת תקנים משמעותית למערכת הבריאות להתמודדות עם משבר הקורונה, דובר על 2,000 תקנים, משרד האוצר באיזשהו תרגיל התנה את זה באותיות הקטנות בכל מיני קריטריונים ובעיקר מספרי חולים דמיוניים. התוצאה היא שעד היום אושרו בסך הכל 100 תקנים נוספים. ובכל זאת לא כל תלמידי ישראל הגיעו היום למסגרות החינוך. לא כל הילדים חזרו בעקבות ההכרזה בעצם של השביתה, חלק מההורים החליטו פשוט לא לשלוח. במעונות היום החלו בשיבושים, ומהשבוע הבא הם מאיימים בהשבתה מוחלטת. הממשלה מתעלמת מהבעיה שקיימת כבר המון שנים, יש כאן משבר עמוק. אף אחד לא נוגע בילדים מגילי לידה עד 3, ובעצם אנחנו באיזשהו חוסר אונים. ואף שיש עוד בעיות שלא נפטרו, מערכת החינוך חזרה היום לשגרה בצורה חלקה יחסית, ובשבוע הבא פיילוט הכיתה הירוקה צפוי להתרחב ל-300 בתי ספר נוספים ברחבי הארץ.